רבותינו אומרים שמשה תיקן להם לישראל להיות עוסקים בהלכות חג בחג. הלכות חג בחג, כמו, מה זה חג בחג? סוכות, פסח, שבועות, ועצה בזה. אבל לא כתוב על פורים, גם לא כתוב על ראש השנה, לא כתוב על יום כיפור, למה? המהרש"א אומר, למה לא כתוב על יום כיפור וראש השנה? הוא אומר, כי זה הלכות תשובה. הלכות תשובה, כל השנה זה תשובה, זה לא רק בראש השנה. לא, ולכן, לא נאמר העניין הזה, אבל אי אפשר שאדם יוכל לקיים את המצוות אם לא ילמד את ההלכות האלה. לכן כל פעם שמגיע איזה חג, קטון או גדול, לא כמו פסח, סוכות אפילו, אנחנו נגיד הלכות, נראה שבירה פורים, כן? או שופר, מי כל אחד תוקע צריך לדעת הלכות שופר? לא. אבל לפי כן, יש הרבה הלכות, יש הלכות לא מועטות שצריך ללמוד אותן, ולכן צריך ללמוד את הדברים הללו. כשאדם לומד את ההלכות האלה, הוא קיים גם כמצווה מדרבנן, ללמוד את ההלכות שאדם צריך להגיע חג של כל דבר ודבר. אנחנו פה, אם אני לא טועה פה ברמות, כולם, רוב כולם עושים את הדבר, נכון? כן, עמוד א' עם ד'. לא, ודעות אחרות, מה סוגרים ברמות א'? הכל ג', רק מקום אחד. רק מקום אחד, אתה בטוח. בגלל הרב? או בגלל שהמציאות ככה? הוא אומר שצריך לו ד', הוא הלך, תסתכל, ראה, הביא תמונות, אומר י' ד'. אבל הוא יחיד. מה המסבור פה, למשל? הוא לא עושים את זה. באמת זה היה בשנת תשע, אני זוכר. ואז כתב, בגלל שיש ספקות, הרמב"ם כותב, יש לך ספק, איך אתה עושה את הדבר? תעשה בי"ד, כמו שזה ספק, ותברך. אתה רוצה, תעשה שוב פעם בית הדבר מספק. לא, תמיד היה ככה, תמיד היה ככה. חמש שנים פה תדבר, זהו. לא, עכשיו, אני גם עושה חמש שנים, תמיד היה פה רב שקל בעלי, עכשיו, חמש שנים אחרות, גם במשחק הזה, חמש שנים אחרות, ערוץ תדבר, זהו. זהו, אז אין איזה ספקות, כן, לא נפקא מינה, אם היה ספק, היינו צריכים לעשות מספק בי"ד, אין מה לעשות. רשמתי מה הרוב אומרים, זה מעניין אותי, תודה רבה שמשמעית. מי שמכיר פה את הרחוב, למטה, איפה זה יוצא? פה למטה, יש לו קבומן, יעקב אלעזר, ממנו מול בונים, וגם גרים קצת יותר רחוק. לפי הזה אין קילומטר משם לשם, אז כנראה שזה מחבר, לא יודע. יש הבן של הרב מוצפי, הוציא קונטרס אחד, וכתב שם וצייר את העניינים האלה, אבל מעניין אם זה ספקות או זה. מה הוא אמר? הוא אמר את הדבר. זה מעניין. נפקא מן לדעת. נפקא מן לדעת. אם אדם עושה י"ד, זה לא ברור, אז צריך לדעת שזה יהיה, צריך לעשות גם את הדבר. גם בורגנים, גם בורגנים. שמו בורגנים גם עכשיו. טוב, בסדר. יש לנו כמה מצוות שצריכים לעשות אותן. זה אמירת על הניסים, בתפילה וברכת המזון, היום בערב בעלה. אם אדם לא אמר את זה בדיעבד, חזור או לא, לא צריך לחזור. יש דברים שרבותינו לא יחמיאו, צריך לחזור. למשל, יעלה ויבוא, צריכים לחזור. אבל על הניסים, לא צריך לחזור. אותו דבר, אם אדם ממזקי אוכל דבר של מזונות, מה הוא מברך? עין שלוש, על המחיה והכלכלה. כן, אז יש... בשבת, בראש חודש, אנחנו מזכירים. מזכירים, הוא רוצה בחליצנו, וזה, ו... אבל בפורים, שזה ברבנן, לא הצריכו. דבר שזה דאורייתא הצריכו, שאם לא אמר חוזר, אבל דבר שבלא אמר, גם אם לא אמר חוזר, אבל בברכה קצרה, לא צריך. אבל ודאי בקהילה, צריך שאדם ייזהר לזכור להגיד על הניסים, לכן הכי טוב לקחת איזה אלון, סידור, שמתוך זה, ביקון, סידור, שמתוך זה אדם יוכל לברך ולא יפסיד את היעלה ויבוא. אם רבותינו תקנו משהו, אז ככה צביון של הברכה.
ואדם קצת משנה אותו, קצת עיוות אותו, זה לא טוב. נכון שהוא יוצא בדעבד, כן, אבל זה לא יתן לעשות דבר כזה, אני צריך להיזהר לעשות. כך יש לנו גם כן, ואחר כך יש את הפורים עצמה, יש לנו קריאת המגילה, ומשלוח מנות, מתנות לאביונים, והדברים האלה לא עושים אותו רק מחר. זולת קריאת המגילה שזה הערב. אתם תקנו לקרוא פעמיים, גם ביום וגם בלילה. אלוהי יקרא יומם ולא תענה בלילה ולא דומיה לי. אבל מטלות דיונים משלוח מנות לא עושים הלילה, רק צריכים לעשות אותו ממחר בבוקר. יש כאלה רוצים לעשות את המצוות, כולם לקשור את כל המצוות ביחד. כיצד? מחר בבוקר הם באים למגילה, מביאים איתם משלוח מנות, מכינים איתם כסף מתנות לאביונים, אחרי שנגמרה התפילה, מיד נותנים את החבר שלו, מישהו נותן לו, מתנות לאביונים, משלוח מנות, ומיד מקיימים את זה. אחר כך במשך היום, אם אדם רוצה כל המרבה, הרי זה משובח, כן? לעבוד דברים כמו שאמר הרמב"ם, לכן זה בסדר. מחצית השקל, בקריאת התורה, כמו שאמרנו, צריך לקרוא בקריאת התורה, לקרוא את זה מחרית בעזרת השם. מחצית השקל גם צריך לתת, לפני זה צריך לומר את הלשם ייחוד, שיש לנו מביא בכף ע' סימן תרפ"ה, לא, בסימן תרפ"ה צד י"ד, מביא שצריך לעשות את הלשם ייחוד כדי שאדם יגיד את הדבר הזה. כמה לתת? יש אומרים שזה כמו מה שעולה, יש גם כסף, זה בערך 28 שקל. פחות או יותר, זה קצת משתנה, אבל זה בערך מה ששמעתי. לתת את הדבר הזה בשבילו, בשביל אחרים, זה פעם בשנה. לפחות שהכסף הזה הולך למקומות של צדקה וכיוצא בזה, כמו לתורה, לאנשים זקוקים וכיוצא בזה. אז זה הדבר שייתן משהו, זה מה אתה מפסיד. עוד כמה שקלים, זה לא... אני צריך לחוס על זה, צריך לתת את זה לאופי. מי שישר ירושלמי, והוא... נוסע, רוצה לנסוע ל... היום אנחנו נמצאים בי"ד, נכון? אנחנו נעשה מחר בט"ו, כלומר היום בערב זה מתחיל אור בט"ו ומחר. אנחנו רוצים לקרוא את המגילה היום בערב. אם אחד נוסע לחוץ לעיר, כן? אז זה בעיה. למה? לפעמים זה בעיה, לפעמים זה לא בעיה. למשל, דוגמה. אם אדם ירושלמי נסע אתמול בלילה לבני ברק, או לאיזה עיר, שקרובה, אבל שמה קוראים בי"ד, הוא נסע שמה ונשאר שמה והיה בדעתו להישאר שמה עד עמוד השחר, אני אגיד עד 4:30 לפנות בוקר, הוא היה כוונתו להישאר שמה היום בערב, הוא צריך לקרוא שמה. גם שהוא ירושלמי, כמה שהוא נשאר שם בעיר היום, שזה עמוד השחר, וכך נוקטים נעלתה לפי עיר היום, והיה דעתו ככה, אז לכן צריך לקרוא שם. ולכן מראש, יודע, אם הוא דעתו להישאר, אני ירושלמי, אז זה לא יקרה בלילה. אני רוצה שהוא יפסיד את המצווה. צריך לראש מראש לקרוא, כמו בלילה היה צריך לקרוא, וגם היום בבוקר צריך לקרוא. אחר כך שהוא בא לירושלים, אולי נדבר על זה אחר כך, מה דין, הוא צריך לעשות זאת פעם, או יצא את החובה. אבל צריך להיזהר לדעת את הדבר הזה. מי שנוסע לחוץ לעיר, כמו בלילה, אם היה דעתו להישאר שם עד 4:30, היה דעתו כוונה, עד בסדר. אבל אם אדם, נגיד, כמו בלילה, יצא בשעה, נגיד, 5, יצא לכיוון בני ברק, תל אביב, ואחר כך חזר ב-8 בערב, 9, 10 בלילה, אין בעיה, חזר לירושלים, לירושלים. אבל אם אדם נסע לחוץ לעיר, כמו שאמרנו, ורצה לחזור, אמר, אני חוזר, באיזה לחזור? אז 11:12 אני חוזר, כן? פתאום קרה לו איזה עיכוב, נתקע שם על עמוד השחר, עבר עמוד השחר. ככה היה מעשה היום בלילה. מישהו סיפר לי, נעשו מצפה יריחו, היה להם שם כאן איזה... נעשו איזה כזאת שמחה, משהו, ונתקעו שם. אם היה דעתם לחזור לפה, אז אפילו שנשארו שם אחרי עמוד השחר, אבל היה דעתם לבוא לפה. לא היה, הם לא רצו את זה, נאנסו. זה לא במתכוון, לא מדעת, אז אין דינם. לא נתפסים כמו אנשי פרזי. של י"ד, אלא חוזרים פה, קוראים, היום בערב, הכל כרגיל. מה הדין, אם אדם רוצה לעשות שני פורים? יכול לעשות שני פורים? ירושלמי יכול לעשות שני פורים? ירושלמי יש לו מצב שיכול לעשות שני פורים. כיצד?
נסע היום בלילה, נסע כמו בלילה להיות שם. וקרה שם כמו בלילה, וגם היום הוא יקרה שם. והוא, איפה הוא גר כל השנה? ירושלים, ירושלמי. שחוזר לירושלים, יצא את החובה כבר, לא? יעשה עוד הפעם או לא? להלכה יעשה עוד הפעם, עם ברכות והכל. כן, כך אמרו הראשונים. רוב ככל הראשונים אמרו ככה, שכמה שהוא מקורו הוא בן קרח. הוא ירושלמי, אמר, הוא ירושלמי. רק הוא נסע, נהיה פרוס בין יומו ליום אחד, איפה? בחוץ לעיר. נהיה פרזי, ביהודה, תל אביב, בני ברק. כשחוזר לפה, חוזר למקום. אז חל עליו חיוב העיקרי של בן כך שהוא בן קרח. הוא כל השנה בן קרח. כיוון שהוא בן קרח צריך. אם, למשל, מי שתל אביב, בני ברקי, עשה את המצוות היום, אתמול בלילה קרה, היום בבוקר קרה, אחרי, עשה את כל המצוות, משלוח מנות, סעודה והכל, היום אחרי הצהריים, בשעה 4, 5, 6, 7, חוזר לירושלים. אפילו לפני שנכנס הערב, נגיד לפני שעה של, שאנחנו, 10:05, לפני 10:05 הוא כבר היה פה, משהו תל אביבי, כבר עשה את המצוות פשוט, לא צריך לעשות שוב פעם, כך להלכה. גם בזה יש פלפלו, אבל כך זה, זה הנכון להלכה. לא צריך לעשות את המצוות. עמוד השחר יהיה בירושלים. עמוד השחר יהיה בירושלים. אם הוא תל אביבי, זה שאמרתי, לא משנה. אם הוא עשה את המצוות היום, כן? הוא בא היום אחרי צהריים, הוא שואל אותנו, אני בני ברקי, אני תל אביבי, חיפאי, עשיתי את המצוות. אני עכשיו רוצה לעבוד לירושלים, לפני השקיעה אני אהיה פה. אני אכנס פה לפני שיתחיל היום, אכנס היום אני פה. חייב או לא? לא חייב. לא, לא תמיד עמוד השחר. בדוגמה הזאת, לא, לא, לא. אפילו לפני עמוד השחר, זה יותר חדוש שהיה צריך להיות חמור. אפילו אחי לא. לא, מי שבן עיר, בן עיר אני מדבר. מי שהוא תל אביבי במקור, כמי שבתל אביב במקור, והוא עשה את המצוות היום, כן? עכשיו הוא חוגג בבית שלו, נמצא בחיפה, הוא רוצה לבוא אחרי צהריים להיות פה, שוב פעם אצל ההורים שלו או משהו, אבל הוא תל אביב, הוא חיפאי. הוא בא לפה פטור מן המצוות. הרב שלום מזלנו, הוא בא לו שיטה אחרת, אבל כך להלכה, לא צריך לעשות את המצוות. אפילו שישה בירושלים? הוא פטור, כמו שעשה את המצוות, פטור. אם הוא רוצה לעשות, יכול, אבל לא יכול לבד על הברכות. כל שאתה לא יכול חזר להוציא את האחים תוכבה, כי הוא לא בא חיובה. מי שמחויב בדבר הוא מוציא, הוא לא מחויב בדבר, הוא כבר נפטר. פטור. לכן לא צריך לעשות. אצל משלוח מנות, מה אני ביקש? שיעשה, מה? אין הפסד. אתן מתנות לבנים, שייתן. על הניסים, אם אמר, אמר. כן, יש לך, לא אומרים, כל אחד אומר ביומו. אבל אם הוא רוצה לומר, ואמר בדעמד, לא בזה בעיה, כן? אבל לעלות לתורה, יש אומרים שיכולים, יכול, בגלל שהיום זה יום, לא, מחר בעצם יום שישי, אין, בלי, ביום רגיל אין ביום שישי קריאת התורה, לא יכול לעלות. ביום חמישי יש מחלות, כמו שבלב אחי היה אפשר בלב אחי לעלות, הכל פעמים. אבל הוא פטור, בעיקר הדין הוא פטור. ואם הוא עושה, נכנס ספק ברכות. יום תר להלכה ככה. אבל הוא בחש לו שיטה אחרת, כמו שאמרתי, אבל להלכה ככה. זה מי? זה מישהו תל אביבי או בני ברקי שחוץ לעיר שהוא בא, יצא, לא צריך לעשות פעם שנייה. אבל ירושלמי במקור, הוא נסע ליום אחד לתל אביב, כמו אתמול והיום, ועשה את המצוות היום. הוא רוצה לבוא היום בערב שוב פעם לחזור למקור שלו. ירושלמי, וזה רוב הפוסקים, הרשב"א, ריב"א, ר"ן ושבולי הלקט ועוד ועוד כתבו שחייב לעשות שוב פעם את המצוות מחדש. פרסה. וכך להלכה, כך פסקו. למה? כולם חיפה לא, למה פוגעים? לא, ההבדל הוא ככה. מי שהוא בירושלים במקור, הוא בן קרח, אז למה אם הוא יצא לתל אביב, הוא צריך לעשות כמו תל אביב? מה קורה? שחזור לירושלים יעשה. אלא רבותינו אמרו, כתוב, רבותינו אמרו במסכת מגילה י"ט, יש חידוש, שפרוס בן יומו נקרא פרוס. הייתי אומר, פרוס בן יומו, מה הוא פרוס בן יומו? הוא לזמני ליום אחד. לא תהפוך אותו להיות פרוז. זאת אומרת, אם הוא ירושלמי, איך תהפוך אותו להיות פרזי בשביל יום אחד הוא חוזר? יש חידוש כתוב. היהודים הפרזים, השם מהבעיה הפרזות. מי זה כתיב היהודים הפרזים? היושבים בעיה הפרזות למה לי? אבל אומר לך, ואפילו יושב בעיה הפרזות שזה ערי ליום אחד נקרא פרוז. אז זה חידוש.
זה אדם רגיל. אבל מי שהיה במקור בן כרך ויצא לחוץ לעיר, שחוזר לפה צריך לעשות פעמיים, יכול להרוויח פעמיים. אז איך מצאינו שאדם יכול לעשות פורים שני ימים? ירושלמי זה יותר פשוט. תל אביבי, כמו שאמרתי, זה בעיה, כמו שאמרתם גם להלכה לא יכול לעשות פעמיים, עם ברכות לפחות, אבל ירושלמי כן עושה... מה קורה אם הוא תל אביבי? והיה צריך, עשה חיכרה קריאה בגילה בלילה, קרה ביום הוא איך דחוף את הרדושה לירושלים, אבל לא עשה את שני המצוות האלה, ואתה לא תהיה ביום. מתי? אז יעשה פה. יעשה פה? מי שהיה, מי שהתחייב להיות שמה, אפילו אחת השינה מכמו לעיר אחרת, המצוות עדיין המצוות הובוצות עליו הוא חייב. דומה, אני משל תל אביבי. קרא את המגילה אתמול בלילה. לא הספיק להתאר. ורצה להישאר שמה. עכשיו, לא הספיק, בבוקר בא לקרוא את המגילה בבוקר, אומרים לו, הוא דחוף צריך גידור רופא. התחילו אותו דחוף לירושלים. אז יקרא בירושלים, אבל אף אחד לא קורא היום בירושלים. עכשיו, בשביל כזה לא קוראים, הוא יקרא. למה? הוא התחייב כבר לקרוא במקום שלו, זה הולך איתו, המצוות לא נפקע ממנו. פה שגם, אתה אומר, דביונים, שלוח מנות, צריך לעשות... לא, לא בשביל פה, בשביל הוא. הוא רבוץ עליו, אגב לזה, רבוץ. כן, אבל פה, אם אני רק מחר תורדים על התלות האביוני. לא אתה, ירושלמי, הוא, אתה מדבר עליו. הלו. הוא כמו שהוא תל אביבי, הוא התחייב שם, לא נפקע ממנו. למי ייתן? למי ייתן, אני לא חייב. עכשיו, זאת שאלה, האם, אתה שואל ככה, האם מישהו בן י"ד נוטה לבן ט"ו, יוצאים מדי חובה או לא? זה שאלה, זה באמת שאלה. זה השאלה. יש אומרים שבאמת זה בעיה לתת למי שלא בא חיובה. אבל יש אומרים שכן אפשר, הבן אדם הזה אין לו מה לעשות, כן ניתן, ניתן ככה. אפשר לעשות פטנט אחר, אפשר שהוא יגיד למישהו, תל אביב, אני מזכה לך על ידי פלוני, ומשלוח מנות, או כל שכן מתנות אביונים, ואיך זה, מה זה מזכה? אני נגיד, הוא תל אביבי, נכון? נגיד שמו שמעון, תל אביב, צר בתל אביב. פתאום אולץ לבוא בעל כוחו היום בבוקר להיות בירושלים. הוא צריך לעשות את המצוות. כן, הוא צריך לעשות את המצוות. אבל איך ייתן משלוח מנות למישהו בן י"ד? איך ייתן מתנות לאביונים למישהו בן י"ד? יעסיק לכם טלפון, יגיד לחברו זבולון. זבולון, אני רוצה לתת לך מתנות לאביונים, או משלוח מנות. אני אקרא לכבודו יוסף, אני נותן ליוסף, אני אומר לך, תזכה בשבילו. זה כמו, זה סוג של קניינים, שזוכה על ידי אחר. כן? אז הוא כאילו אותו רגע קיבל את זה. כמו שבבנק מעבירים עושים העברה, קיבל את זה, זה כאילו, שאתה זיכית בשבילו, זה נקרא שהוא יתקבל. יש לפעמים אפילו בלי לזכות, שהתקבלתי מספיק, אבל פה, שאתה ממש, אז שיעשה ככה וזה בסדר. אבל הרב עובדיה אומר שאם אדם נתן לבן ט"ו, יוצא מן החובה. נתן בן ט"ו, למה? זה יקרה בחיובה, כולם נקראים ביחד. אם היה הפוך, ואתה נותן בן י"ד, הוא כבר יוצא את החובה. אז זה לא בחיובה. אבל בן ט"ו שעוד לא עשה, אפילו שלא הגיע זמנו, זה נקרא עדיין, הוא בר לחיוב, הוא לא נפקע ממנו של השנה, לא נפקע ממנו. לכן צריך לעשות ככה. אבל כל פעם צריך לזה, יש אדם שיכול להיפטר משני הימים טובים. משני ה... או לזכות ירושלמי, כמו שאמרתי, בלי ספק, או יפסיד, למשל, ירושלמי אומר, אדם שעקר דירתו, עבר דירה ביום פורים. כן? למשל, הוא ט"ו, ביום י"ד, כמו היום הוא לא קורא. הגיע יום בערב, עקר דירתו, מה זה עקר דירתו? לקח את כל הדברים שלו, עשה במשאית, עבר דירה לחיפה, לתל אביב. נמצא, היום הוא לא עשה בגלל שהיה אדם ירושלמי. אחר כך הוא לא עשה, אחר כך בגלל שעקר דירתו, כמו שעקר דירתו, לא שנסע, אם נסע זה שונה, אבל אם עקר דירתו זה שונה, אחר כך צריך להיזהר. גם בשאר דוגמאות, אפילו בלי לעקור דירתו זה בעיה לפעמים, כן, אדם צריך להיזהר, לא ללכת ממקום למקום. אבל כמו שאמרתי, זה היסודות כן פתאום. אם אדם שהוא תל אביבי, כן, נקרא לו בן י"ד, כן, הוא גר שם, עשה את המצוות, בא לפה, לא צריך לעשות. אדם שהוא ירושלמי, נסע אתמול בלילה לתל אביב, ודעתו לחזור לפה וחזר, אין בעיה. נסע לתל אביב, ודעתו לחזור ונאנס ולא חזר, אז גם כן אין בעיה. חוזר לפה, עושה את המצוות היום בערב. כן, זה הכלל. אבל לפעמים לצאת מעיר לעיר ולהישאר רומא,
זה לפעמים, זה יכול להיות בעיה, לכן צריך לזהר בדברים האלה. הרב, שאלה. כן. עכשיו אני רוצה ללכת... אתה ירושלמי. אני פה, ירושלמי. איך אני מתנהג שם? כאילו, אני הולך אליו, לבן אדם שם. מתי אתה רוצה לנסוע? אני בצהריים, ב-3, 4. אבל אתה צריך לקיים פה את המצוות היום בערב. לא, אני אחזור לפני. מתי תחזור? ב-5:30. אין בעיה. איך אני מתנהג שם, כאילו, בתור איך אני בטל? שוב, אני בן אדם רגיל. לא צריך, כן. אתה אוכל שם בלי... לא חייב. מבחינה הלכתית זה לא חייב. זה מבחינה של... כבוד כזה. כבוד או, כן, חברות וזה, להראות שלא... לא חייב לשתות, לא חייב שום דבר, כלום. לא, אין בעיה. אני לך הייתי לוצא, אתה יכול לשתות, אבל אתה לא חייב. עכשיו, אם אני נשאר שמה עד השקיעה, מה קורה? מה זה שקיעה? הפסדת את זה. 6:30. תחזור לפה? תחזור לפה. לא הפסדת. מה? לא הפסדת. מה עם המגילה שלך? מגילה, מגילת מקום בשעה 10:00. יש מגילות עכשיו. בוא נחזור. אם עכשיו אתה נמצא עכשיו בירושלים ובית הכנסת פה, נכון? בערב אתה רוצה לנסוע לשם. ותישן שם, תנוח שעה, עד 6:30, שזה אחרי השקיעה חצי הכוכבים. ב-6:30 תופס את המכונית, אתה חוזר לירושלים, תגיע פה ב-7, כן, נגיד, כן? לא הפסדת כלום. לא הפסדת. אתה חייב לעשות פה. אבל אתה צריך למצוא מניין שיתקעת אליו, אין בעיה, אתה חייב פה. יש פה מקום שעושים בזה, סתם, יש מקום. שמה? שמקורים ב-10 בלילה אפילו. מה עם אנשים? בסדר, אבל השאלה ששאלת ספציפית, זה לא משנה חסרים את ההלכה שלך, אתה נשארת בין טו. אתה חייב לדבר מפה, נשארת היום. אבל לא כדאי לעשות כך, אם אתה פתאום מתקע או מה. לפעמים... אין, משפחה ומסעים. תבוא, זה... כן, נכון. פשוטם בפותר, מי... אין לומד עולם שהכל מגיע בזמן. אמן. האריז"ל אומר שהימים האלה 48 שעות, יום י"ד וט"ו, מתגלים אורות גדולים, זה נקרא יסוד הבא, מה פירוש? כל שבת יש אור גדול. שבת. אבל זה נקרא בפרצופים, מה זה פרצופים? כמו אתה קורא שם, בא, אימא, זה משל, למשל, אז ככה, יש פרצופים, אז יש אורות גדולים מתגלים. גם מי שלא מקובל, רוצה להבין, לא רוצה להבין, זה המציאות. אז מתגלים אורות גדולים. זה מתגלה, לאיזה זמן, מפסיק את האור, אתה מרגיש אור, ואתה חוזר למקומו האור. אומר, בפורים נהיה דבר משונה. יוצא האור, ואני צריך לחזור. שבת חוזר, ביום טוב חוזר, ביום כפורים אפילו חוזר. פה הוא נשאר ונשאר ונשאר. עד מתי? עד יום שישי בערב. כשנגמר את ט"ו, אז האור חוזר. כלומר, מי אתמול בלילה? שעה 5 בערב. עד יום שישי מחר, שנגמר היום, 48 שעות, האור הזה מבזיק ומאיר. בשני המקומות, גם בפרזים וגם במוקפים. כן, אין הבדל. במצוות יש הבדל, זה עושה את הדבר, זה י"ד. מה נראה? אבל באורות, זה אור גדול נקרא אור פורים. אמרנו שפורים זה דבר גדול, אמרו שזה דבר, אמרו שזה דבר, ככה אני מדבר, אמרו שזה... הפשט, הפשט, למה? בגלל שהיה הצלה גם גשמית, גם רוחנית. היה הצלה, כן? שאז היה... למה בכלל היה גזרה על עם ישראל? סתם הוא גזרה, אמן פתאום מתחשק לו להרוג את ישראל, למה? בעוונות. אתם אומרים, למה עשה? בגלל שהלכו ושתו, התגלגלו עם כל ה... הסתאבו עם כל מה שעשה 180 יום, ואכלו ושתו כל מיני דברים שאסור לאכול ולשתות, כן? והכשיל אותם. ואז זה עניין קיצור גדול עם ישראל, ונגזר להם כליה. גם מרדכי עמד בפרץ והתפלל, וכל פעם הוא עשה ניסים נפלאות. אז זה היה מה שהיה, לכן אנחנו עושים את זה. לכן רבי יונתן אפשיץ, עליו השלום אומר... זה היה עד בפרס, מה עם שאר הגלויות שהיו? לא היה להם עניין בזה. כן, אבל לא היה לו שליטה עד 127 מדינות. נכון, אולי טכנית אולי יכול לעבור כל כך מהר, כן, כמו שהיום עושים באוקראינה, שרוצים לעבור מעיר לעיר, אם רוצים יכולים. אבל אז, אבל אין לו שליטה, כן? ורבי יונתן אפשיץ אומר, היות ויש עניין, כתוב, לא יודעים, הייתה אורה, שמחה, וששון ועיקר. תרשום גם באותו בגמרא, לא יודעים, הייתה אורה,
מה זה אורה? זה אורה. היום יאוב, אורה זו תורה. בשמחה? בשמחה זה... אני אוהב בשמחה, בססון, רגע נספור את הפעם. ססון זו... מילה. מילה, היה חם ססון, משהו שם, שיהיה בלי. כן? ועיקר... תפילין. אלו תפילין. מה שמחה? שמחה, אה? אני לא זוכר. יכול להיות? לא, כמו עומד תפורה שאני זוכר כעת. אבל פנים רידו את האורה ושמחה וססון, ועיקר. בעיקר, השמחה כמובן לפעמים דורשת שם לגבי יום טוב, שזה מלאכה, שלא אותו מלאכה, אבל כל פנים, ובסון בעיקר. אז היה אורה, כלומר, היה גזירה גם על התורה, ובזה מבינים שהיה גזירה על התורה. אומר, לכן האדם צריך לקבל על עצמו עול תורה וקבלות, והפורים. איך? היום, עד עכשיו לא הייתי לומד, היום ועדה אני לומד. לא הולך לשיעורי תורה, אני חושב תורה. עושה לי סדר בש"ס, סדר במשניות, סדר בשולחן ערוך, סדר בזוהר. לקבל לעצמו משהו, סדר שלא היה לפני זה, קבלה חדשה, עול חדש של תורה. אתם יודעים, הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר. קודם עוד איזה דברים לגבי שמירת הפה והעבדה, אבל כי זה קשור ממש לפורים, זה היה בפורים, ולכן אני צריך לזה שם לדבר הזה. הדברים האלה, הקבלה הזאת של תורה, זה אחד מהיסודות של פורים. שהרי היה צריך שלום לאבד. עכשיו שאחרי גלגל גלגל הפוך, אז נהיה להם, אורה ותורה וששון ועיקר, כלומר הוא גם גזר על מילה. אולי זה לא כתוב במגילה, אבל רבותינו אחר כך רמזו את זה, יודעים, הייתה אורה, חזרה מה שצריך להיות להם, וששון ועיקר, ולכן צריך להתחזק לגמרי, לקבל. בפורי, באמת אנחנו תרודים, ברוך השם, ברוך השם. תרודים, מה תרודים? תרודים במצוות, לשלוח מנות, לקרוא את המגילה, ללכת פה, ללכת שם, לשלוח מנות, לחכות לקבל מנות, וכדי לקיים את המצוות, ללכת לשתות עם חברים או משפחה. אבל יכולים להיות שיעבור כל היום ולא יושב ללמוד חצי שעה. לכן מה העצה הטובה הנכונה, כמו שכתוב, מה לעשות? בבוקר, אם אני יכול להשכים בבוקר, משכים בבוקר. כתוב בספרים, יש כמה דברים שהם השכמה, אחד מהם זה פורים. בפורים להשכים, כמה שמוקדם, מי שיכול בנץ, בנץ, מי יכול, לפי העניין, הרבה מי שיכול בנץ, דבר טוב, אפילו כל השנה. יקום בנץ, ילמד איזה שעה כמה שיכול, ואחת חיצה, מה שצריך. קיים את המצוות, שם יעבר, נכון? שם יקבל אחד תרגום בפרט את יום שישי, כן. אבל גם תלמוד שעה לימודים, של אדם יש לו זמן לזה ולזה. משפט שאתה לימודים, הלכות, ככה, זה דבר טוב. למה? שיוצא שבפורים תרודים כל היום, בפרט בסוף היום כבר אדם שתה, בפרט אם שתה, אז הוא קצת לישון, והעובר. לכן צריך לשים לב לזה, שאדם לא ילך ליום בלי תורה. אבותינו אומרים ש-30 יום קודם פסח, שואלים בהלכות הפסח. מה זה 30 יום? זה יוצא כמו היום. כמו היום, מחר. בפורים. בפורים, כן. זה צריכים לעשות מלכות הפורים. למה? 30 יום קודם אז החג צריך לשאול מלכות ושואלים מלכות הפורים. יש פירושים, מה זה שואלים? האם הרב, שתלמיד שואל את הרב, ועוד תלמיד שואל את הרב, אז מי שעונה מעניין לענות לו או לא, אבל גם כן הלכה, ללמוד הלכות פורים. לכן, כל אדם יפתח במשנה ברורה, הלכות פסח, נקרא זה סעיף אחד. נגיד בזמן תקפ"ט נקרא הלכות פסח, ביום פורים קיים דברי חז"ל שאמרו, ללמוד בפורים הלכות פסח, ולכן צריך לעשות את העניין הזה. אז, אבל כמו שאמרתי מקודם, צריך להיזהר בעזרת השם שנוכל ללמוד בבוקר ככה, על הבוקר ללמוד. אם אדם כמוקדם יכול ללמוד לפני התפילה, אחר כך עם תפילי הולך לבית הכנסת, אפילו בלי תפילי זה טוב, צריך ללמוד בוקר, בלילה, לפנות בוקר, אותנו אומרים בלילה שבועיים, כל עומד תורה בלילה, חוט של חסד, משהו קלה ביום. מי שיכול לעשות את זה, אשר משכל פה. אבל אם לא, לפחות אחרי התפילה, לא לצאת מהזה עד שאדם לומד כמה זמן, אחר כך, גם אם לא, פטרודים. אחר כך אדם צריך לשתות. כשאדם שותה, צריך להיות שותה עם תף, זר שלא שותה עם תת. שותה, שותה, לבריאות. אבל אם אדם יודע שהוא שותה, אם הוא שותה שתייה, אחר כך הוא יכול חפשו לא להתנהג יפה, או פתאום הוא יודע שהוא להפסיד מנחה וכיוצא בזה, שלא ישתה. אף הוא שלא ישתה, ישתה רק קצת. משהו שלא יפריע לו שיוציא אותו מהשורה, ישתה, אני יודע כמה שהוא יכול לסבול. יש אחד שותה כוס אחת ככה, אלא גם נגמר, אלא כבר לא שולט בעצמו. יש אחד, בקבוק אחד לא מפריע לו. בטוח בזה, כן?
לא שאתה חושב, לא, אני בסדר, ואחר כך יכול להיות מה שלהיות. ונזהר לא לצאת מן השורה, כך לשון רבי אליעזר פאפו עליו השלום, ולכן צריך להיזהר בדבר הזה, לא לשתות. אדם גם להשגיח על בני ביתו, אתם יודעים שלו, יש לו בן, או ילד, ילדה, או מי, משום המשפחה, יכול להשתגע. לא לצעוק ולא שום דבר, בנחת. לא שותים, לא יגיש את ארגז בקבוקים לשימה לשולחן, יוציא אחד אחד, כדי שיהיה, יהיה שליטה. רוצים להראות שיש הרבה זה, זה סוכר. שמים את הכל, כל מה שיש בבית. השנה, נכון. והשנה עוד יותר צריך להיזהר, למה? למה? שבת. שבת קודש, השנה שבת. אם אדם צריך לזה לקבל, להתפלל מנחה. טוב, זה תגיד להתפלל ב-12, כדאי באמת להתפלל מוקדם. לא ב-12, זה יוצא. 12 ו-20 בערך, כן. להתפלל מנחה, זה הכי טוב. כל שנה, אפילו בשנה רגילה עושים כל שכן השנה. להתפלל מנחה. מוקדם? כן, כדאי, זה כדאי, זה תמיד מומלץ, ככה אמרו, להתפלל למנחה, ואחר כך גומר עד סוף העיר, אבל מה, השנה שיש שבת זה יותר בעיה. נכון, זה דעת מרן, כן, דעת מרן ככה, בסימן ריש למד בית, אבל עדיף לעשות ככה, וככה התורה העולם עושה, ככה אנחנו עושים ככה. תמיד כדאי בפורים להתפלל למנחה. השנה זה עוד בעיה, השנה, אם אדם יישאר, יכול להפסיד את ה... אני מכיר אחד. בערב שבת, שומעים? הרב אוהב ציון, אוהב ציון, בוא ספר. הרב, מה יפה? לא חייב לחופה, לא חייב. אז לכן צריך להיזהר. אני מכיר, מה שאתה לספר סיפור עוד יותר מזה שבאתי לספר, אני מכיר אחד שהשתקק, הוא היום שישי כזה היה השתקק, ישן כל הלילה, קם רק בבוקר לשחרר, כלומר, הפסיד קבלת שבת, הנה הוא אומר גם הוא לא עשיתי קידוש, מה שעשו לא התעוררתי, כל המשפחה היו אצלי, לא התעוררתי רואים, זה יכול להיות. בבוקר עשיתי קידוש ערב שבת. אני שעתית הרבה. קורה, קורה. אז בזה תלמד כמה לשתות. זה היה חריג. שתה, היה חריג. אבל בגלל זה זה לא טוב לשתות הרבה. אז לכן, מפסיד חס שלום, קבלת שבת, קידוש בלילה, ותפילת ערבית, בעיה. נכון, יש השלמות, כן? זה צרה. אבל צריך לדעת. אגב, אם אדם באמת הפסיד את הקידוש, מה יעשה בבוקר? יעשה את הקידוש עצמו. יעשה את הקידוש עצמו? של הלילה. של הקידוש של הלילה, ארוך. ברוך אתה השם שמודם צומר השבת, לשבת קודשו, לא, בדרך כלל שבת רגיל, מה אנחנו עושים? רק הגפן. קדושה הרבה, כולו. אבל אם אדם שהפסיד בלילה, יש לו תשלומים, איך יעשה? יעשה ככה. שגפן, ואת הגילוי משתה. מה שצריך לעשות בלילה, עשו אותו ביום. זה נגיד, טוב לא לשתות יותר מדי. טיפה, אתה יודע, שיש קצת טיפה וזה מספיק. אתה אמרתי, כן, אדם יודע, מכיר את עצמו, יודע, זהו, כל אחד צריך מצווה. באמת, לפי הרמב״ם, כך זה מצווה. שכמו אומרת, חייב איש לבסום בפויה דלה ידע, בן ארור רמן אבו מרדכי, הרמב״ם מפרש, בביא את זה הרמב״ם, בזמן תרצה. תפריט צדיעי, מה פוש, עד דלה ידע? לישון. יש עניין של שינה בפורים. בדרך כלל לא מצאים מצוות שינה, אין מצוות שינה. יש בבית המקדש לינה. כשפנית בבוקר ואתה לא עליך, אם כן אומרים שצריך להיות לינה, כמו שגמר אומרת. אבל אין מצוות שינה, אין מצוות, רק סוכות. בסדר, זה מצוות שינה, סוכות. תשבו כאן תדורו. אבל בפורים יש עניין לישון. שאדם, אישה, בסופו של דבר צריך למצוא זמן. היום, סוף היום זה קשה כי יש שבת. שבת, בסדר, אבל יש עניין כזה שינה. שים שומר. הרמב"ם מסביר מה זה חייב אם זה בשום עד אלי, חייב אם יש לי בסומה, בפרויה, בכיף, עד אלי ידע, איך לא ידע? תוך שישן הוא לא יודע. לא יודע עד אלי. למה? כי הרמב"ם אומר איך האדם ישתכר, יעשה עד אלי ידע, הוא יגיע. הופך, באו רמן הבר מודרה, יכולים לעשות שיגעונות גם. באמת, בגמרא כתוב ככה, הגמרא אומרת ככה. אמר רבא, היה ואין יש לבסומי פרויה, היה ואין אשתו בפורים, עד כדי כך שלא ידע בין האו רמן למודרה, מבלבל, האו רמן מודרה. וזה פירושים. אגב, הגמרא מביאה סיפור, עכשיו הגמרא מביאה את הקטע הזה, ממשיך, הגמרא ממשיכה עוד, בדף זין, במסכת מגילה. רבא ורבי זירא עבדו ביחד.
שתקעו ביחד. קם רבה שחטה לרבי זירה. תוך השחרות, קם רבה שחט את רבי זירה. זה הפשט שחט, שחט אותו ממש. כנראה עמדו הלכות שחיטה, וניסה את זה שחט, מת. והוא מת, מותר. וגם רבה, ישם, קם משחרו אותו, הוא היה רואי, מה עשה? מה עשה? שם ישמעו. עמד, התפלל, חיה לרבי זירה. חיה אותו. ידוע, כל כאן הרבותינו אומרים, אם אחד מוזכר שמו בגמרא, כל אחד מתים. אם לא, אומרים העומר רבנן, אם לא, אם היום בדרגה, כל כך כל צדיק, אבל לא. אז חיה אותו. רגע, אז מי שכתוב בגמרא, זה אומר, תנא, רבה, לא תנא, אמורה, רבה. יש בית אי, רבה. יש רבה עם א', יש רבה עם ב'. היה רבו של רבה. קם שמתפלל עליו, חיה אותו. לשנה אחרת, אמר לו רבה לרבי זירא, בוא שוב פעם נעשה ביחד. אמר לו, לא בכל יומה מתרחש ניסה. לא בכל יום נעשה הנס. אני יודע, שרתי עוד הפעם, אולי לא יהיה נס, עוד הפעם לא רוצה. לא רוצה לעשות. זה גם מפה המקור שאומרים, לא כל יום פורים, כן? זה כן. לא בכל יום מתרחש ניסה. עכשיו, אחד הראשונים שואל, למה הגמרא הביאה את המעשה הזה? בשביל לספר סיפור? אלא לסתור מה שאמר רבה. הנה זה הבאת לך דבר רבה, שרבה עם א', אמר, היה ונקבל סומן דלי אדם, אני יודע שזה לא הלכה, למה? נשמע את הסיפור. קם רבה שחטה לרבי זירה, כן? אז סימן תראה איזה תוצאות יכול להיות, וזה אין הלכה כמו רבה. לכן לפי דעתם, אין הלכה כזה. אבל הרבם פסק את זה, אבל עשה כמו פשרה. איך תעשה את זה עד אלי ידע? שתיהם נכונים, יושן. כמה שיושן, לא, לא, אז אלי ידע בין ההוא אמן להוא מרדכי, שיושן לא יודע. מה לפי? הרבה פסק את זה להלכה. ושומעים שהם יחסים את זה גם דעת מרן, שמרן סתם העתיק את הממרה ולא כתב וישן, אבל יש מייחסים את זה גם לדעת מרן השולחן ערוך, והחליטו גם לעשות ככה. בפרט לא כל בן אדם הוא יכול לשלוט בעצמו, זה אנחנו רואים, בחורים לפעמים עושים דברים, פרעים, משתגעים, אולי שוברים בלי כוונה, מקיאים, אם אדם ממאיס את חברו, מי שנקי, מקיא, ממאיס את חברו, מה עומד במצב חגיגה, דפי דבר חמור על זה, כל הרג לפני חברו, העונגה, זה נורא. אדם צריך לדעת, לא עושים. ואם יש אנשים כאלה בבית של הבן אדם שעושים את זה, גם זה לא להתעצבן, כי הכעס יותר עוון מזה. לא לפרוס. אבל לדעת מראש איך להתנהג. אל תוציא, כמו שאמרת, צריך להראות הרבה בקבוקים. לא להוציא את כל הבקבוקים. להוציא אחד אחד בקמצנות, ביום פורים יהיה קמצן בדבר הזה, אבל שלא יהיה מריב על לפעמים בעיות, אבל... אבל עליו אחי, שיהיה שליטה שלא ישתקעו בבית שלו. עליו מה שקיעה? מקובלת. אנשים מביאים וויסקי, זה, יין. המצווה ביין. ככה פשט. אבל הם שמים את המשקאות היום גם, שזה ככה משקר. יקרים. בסדר. העיקר שהתוצאה היא... זה קוקטייל. לא, המצווה ממה? פתאום, מכל דבר, דבר מה קצת. אבל מצווה היא... הבן איש חי כותב לשתות, מי יודע? 15 כוסות. מה? של יין? איזה? חיכיתי לתגובה הזאת. 15 כוסות, איזה כוסות? כוסות קטנים. איזה קטנים? למה זה 15? מה העניין? זה לא כדי לשתות 15 כוסות. זה סוד בדבר של 15. אומר למה? כתוב אריזה אומר, צריך אכילה, שתייה בפורים. לאכול ולשתות. אכילה זה אותיות שלו, אכל, תסדר את האותיות, אכל יא. שתייה, שת יא, שתה יא. מה זה יא? זה משהו מזה שמות של הקדוש ברוך הוא. הוא נמצא חוכמה ובינה. יש עניין שנקרא חוכמה ובינה. יודה זה 15. יודה ב-15, כן. אז היודה, השתבח שמו, זה 15. זאת אומרת, כנגד זה לשתות 15 כוסות, אבל לא כוסות של חשבי ראש. אין, כוסות קטנות. פחות מרביעי. כן? כך כותב בספר עטרת תפארת, זה לא בבן שחי, אבל אני מתכוון. כותב בעשרת עטרת תפארת שלו, 15 כוסות קטנים, אדם שותה וישתה. למה? לא מסתבר גדולים, אדם יכול להשתגע. הכוונה הוא שכך, שאותה 15 כוסות קטנים. לכן יש כאלה שיושבים בסעודה, מכינים כוסיות האלה של הערק. קטנים האלה, מכינים? או זה... הרב, מה הוא בואו? ושם לב, 15, 15. אחד אחד עד שיהיה 15. אנשים שכם משתכרים, מה כתוב לי? בסם. לא כתוב להשתכר. כפה אתם מוזדקו?
גם בזה... אנשים אחו, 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 פשע עשר או פשע יתיר, פשע יתיר או פשע עשר. אם אדם יודע שבני ביתו משתגעים או הוא בעצמו משתגע, אל תשתה. אבל צריך לקיים את המצווה. תשתה, תשתה, אם ידענו שותה כוס אחד, לא נראה שיפריע, לא מסמיף, זה צובב לו הראש, מי שרגיש. אבל צריך לשתות, כן. עכשיו, לא חובה באמת ממש להשתכר לעשות. כשאדם משתה, להתבשם, ראשי אומר, זה בסומה, להשתכר. לא להשתכר פירושו להיות שותה, כמו שיחו של לוט. אלא, שתי יותר מהרגיל שלו, ובקיים את המצווה. כן. שומרים שמי שאדם שותה בפורים את היין, לא הרבה, הוא שותה קביתם את המצווה, וזה הוא מתקן את כל המשהו ככל בשתייה. הוא שותה דברים אסורים, יין אסור, או כל מיני משקאות אסורים, דברים כאלה, זה מתקן. פעם התיקון של השתייה, תיקון של השתייה. זה דבר גדול. לכן בפורים באמת זה יום גדול. אבל זה לא עשו במלאכה כמעט, ולא... לא יום טוב, אבל זה יום רצום ויום גדול גדול. לכן הדברים האלה, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. כמו שאמרו רבותינו, כל הפושט יד, נותנים לו. אם אדם מבקש ממך, תן לו. אל תגיד, אין לי. תן, תכין הרבה נצבים קטנים בכיס, כל אחד שבא, תן לו. אם זה ילד, גם תן לו את חמי נשימת תלמוד אביונים. חמצון אמר גם אפשר לתת לילד, לילדים, גם תלמוד אביונים. ילד, תביא ילד, תחסות אביו. תן, תכין שקלים. הרבה, אם אתה רוצה לכן עשרות שקלים, אתה רוצה שטרות, העיקר תיתן לכל אחד, תיתן לכל אחד. תכוון, לא צריך להגיד לפה, זה מתנות לאביונים. עכשיו, כשאתה מביא לאביון, זה מתנות לאביונים. אולי זה מבאש אותו. הרב, עכשיו... קח את זה. אתה נותן לו בשתיקה, ואתה מכוון בראש, במחשבה, בלבד. זה מתנות לאביונים, אתה מכיר את המצווה. זה, למשל, הוא חייב לתת 10 שקל לאביון, שהוא יצא בסעודה, או שנותן לזה פושט יד, נותן לו שקל? אז ככה. יש אומרים שאם נתת אפילו פרוטה אחת, יצא ידי חובה. נתת שקל, שקל לזה, שקל לזה, שתי עניים, יצא ידי חובה. מה זה עני? אפילו בחורי ישיבות שמבקשים? מישהו בגדר עני. מה זה עני? לא צריך עני שמקבל ברחוב. מי שעני יש לו חובות, יש לו ילדים, יש לו דברים כאלה. שמי שמבקש... הוא צריך. מי שמבקש, או שיש לו הרבה, כן? יש מתרושש ואון רב. ויכול להיות שכן, ויש באמת צריך. אמרו שנלתת, לכן לתת לכולם ודאי תצא דחו. קרא לו, הרב, ישראל אני קרא לו או לא. לכן, מה לתת? נכון. לכן לתת, ואז תצא דחו רק כולם. תן לזה שקל, לזה שקל, לצא דחו, ויש אומרים ככה, יש אומרים לא, צריך לתת שיעור סעודה. נגיד, אומרים פלאפל, פלאפל, כן? או כמה עולה רחמנייה עם שוקו, עם לבן, שבאים האלה, כמה אתה שוקו בזה? אתה מחז שקל, 5 שקל, 7 שקל, גם אתה. או 5 שקל יכול להיות. אבל אדם ייתן, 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 ייתן. אז ייתן סעודה אחת, משל שני סעודות. הבעיה שבאים הרבה, באים הרבה, אתה לא קורא איתם. אז תכין הרבה, תכין הרבה. לא, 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 נתן מטרות עליונים, 5 דקות לפני שנכנס שבת. כן. הוא יצא ידי חובה, הוא לא יכול לקנות לו. יצא, לא משנה. לעני, אם אתה... אבותינו נתן את הכסף לעני, אני עוד קוראים לזה נחליים, לא אוכל. יצא ידי חובה. לא חשוב. אני שמח את זה. שכרות. לא, הוא אומר את זה, הוא אומר... אנחנו צריכים לתת לעני, לעני. אבל הוא מה יעשה בזה? לא. מה שהוא רוצה. אותו יום, כן, אותו יום, אבל מכיוון, מה הוא יעשה, הוא שואל. הוא לא ייהנה מזה, הוא שם את זה בכיס, כי נכנס שבת. לא משנה, גם כי. אנחנו מקיים את המצווה. יהיה לו לפסח. לא, הוא התכוון לומר שצריך בו ביום. הוא לא ינה ביום. אנחנו צריכים לתת בו ביום, אנחנו. מה הוא יעשה, זה לא עוד איזה... אני לא אכפת. הוא קבלנו לזה, זה הגיע לידו, קיימנו את המצווה. הכי טוב, הכי טוב לתת ישר לעני, לא למה שכתוב, כמו שיש כל מיני חברות ש... כל מיני דברים, אתם יודעים, שמפרסמים, אי אפשר לדעת איפה זה יגיע ומה זה יתגלגל. תן לאיש ככה, לאיש חי, משפחה, לאברך, לעני, לזקוק, לא משנה, שיהיה חופשי, יהודי, תן לו שיהנה מזה, כן? אתה יודע שבן אדם הזה הוא חילוני, אבל מסכן הוא עני, מסכן אין לו עבודה. אז תן לו, גם בחילונים קיים מצוות, מה יש יהודי?
עוד הפעם נשמע. אני יכול לענות לך תשובה אחת, אבל אני אענה לך תשובה אחרת. פלל להשם היום, עכשיו, שכל השולחן יתנהל טוב. אמין. תאמין, זה קורה, פורים זה קורה. שמעת כבודו? פלל היום שהכל יעבור בטוב. אז גם על עצמו נתפלל שאני מתנהג יפה, גם בני ביתי יתנהגו יפה, שהשטן לא ייכנס, יעשה בלגן. ראיתי דברים כאלה, לא יודעת איך נתנהג, אני אוציא אותו. מה אתה ראה, יש לנו תשובה, התשובה הזאת, פלל להשם שיעזור. באמת כך צריך לעזור, כל דבר צריך לפלל. אני אמרתי שזה מתחתן לכיווני גם, זה מקרב. נכון, אבל זה עניין, אני אין עמדה לזה. אני אמר, זה יהודי, זה כן אדם. הם אין להם גם אזרף, אני אומר, לכן אדם צריך, עכשיו צריכים לטבול, מי שטובל קורא יום שבת, כידוע, גם להתרחץ. לכן אדם יהיה חכם, תרחץ כבר מהצהריים. איך להעמיד כבר בצהריים, להכין בגדי שבת, אם הוא רוצה להחליף בגדי שבת, להכין, למה? יכול להיות מתוך השחרות או מתוך הלחץ, יהיה זמן. היום השקיעה היא בשעה... 5:33. יעני כמה דקות לפני שש. אתה יעשה חשבון, אתה צריך להתנהג, מצא לפחות בחמש, ארבע וחצי, לסיים את הכל, אם יש משפחה, לזרז ככה, בלי לחץ, בלי עצבים, בלי כעס, שארבע וחצי מתחילים להסתדר, שיגיע שבת, לא ייכנסו לתוך השבת. יכולים להפסיד מנחה משלו להתפלל, וגם כי נכון לחלל שבת, לא יספיקו לעשות דברים. עכשיו האישה צריכה לדעת להכין את האוכל היום בערב, כן? היום בערב, תראו בדברים, אפילו מי שלא עושה את זה כל שבת, כל פעם יעשה ביום שישי, מספיקים ברוך השם. אבל, תעשה כבר מהערב לחשוב, לעשות כל הדברים, כי מחר יש תרדות, או שפתאום יתרדו, או מה, ולכן צריך לעשות הכל, גם יכין, נרות, הכל, שמכנס שבת, לא ייכנס בלחץ, לכן מקווה, להתרחץ, להכין בגדים, להתלבש, להכין את ה... אז מי ששם שעון שבת, כן? או כל מיני דברים שמוכנים לשבת, שהכל יהיה מוכן, שאם יכנסו קצת בלחץ, שחס ושלום לא... זה... שמתפללים הקודש ברוך הוא שיעזור, שלא נחלל שבת ולא נפסיד מנחה, לכן להתפלל מנחה מוקדם, לעשות הכל מוקדם, מקווה, רחצה, מנחה, הכל מוקדם. גם משלוח מתון לעגונים לעשות תמיד בבוקר, גם לפי הרש"ש זה העיקר בבוקר, לעשות בוקר. אגב, במי שלכם תיתן, למה לא תיתן? אבל לעשות את הכל... אם אתה גם גם שואל, באמצע השבוע כבר זמן שואלים. יש כאלה שהם זמן ביום שישי, מתפילין, אז דבר עצוב כמו אריזה. אבל לא כל אחד יכול את זה, לכן לעשות כל יום קצת, שכל שבוע הוא מסיים שתיים בקרב אחד עקום, שזה, כמו שאומר רבותינו, חייב אדם לקרוא את הפרשה השבוע, כל שבוע ושבוע. זה לא דבר פשוט, דבר מאוד חשוב, אבל לא פשוט, כתוב על זה חייב, לכן צריך להיזהר את זה, כן. שמעתי שגם מישהו אומר, יום ראשון שמישהו, אז נמצא שעבר כל השבוע, על מנדי 26 פסוקים. עכשיו, נקרא שהוא פעם שם נקרא באחת תרגום, כן, יש אומרים שככה, שזה היה לתיקון של היום. עכשיו, נקרא לכם מההתחלה, עוד 26 פסוקים. זה לא הרבה. מישהו יודע שגם זה, אם לא יעזור, אז יחשיב את זה גם. גם 26 פסוקים שקוראים רק מקרא בליל 60, כמו הערב, גם זה יחשיב. העיקר שלא יפסיד. יש כאלה אנשים הרבה בפיגור. אגב, מי שבפיגור, לא יגיד, אני אחזור, כי הוא לא יצליח. מהיום אנחנו מתחילים להיות טוב, אז זה בסדר. אה,
אבל יש כאלה שעושים כל יום עלייה. ראשון, שני ועד, שישי, גומר את זה. נכון. אנו גם רגיל לעשות משהו דומה לזה, כעניין. כי ראים לפעמים זה לחץ ולא, ולהספיק לפני השבת החשוב. כתוב לעשות ככה. עליו תלך לכל פאק, ופורים תלך פעם, ושאלה חוזרת כל הזמן. עליו תלך לכל לחם, יש כאלה אומרים, לא, לא, לא. אם תוכל ותסבר ותשמח בבשר ותפשילים וזה, אתה לא חייב לאכול פאק. אז הוא לא חייב לאכול פאק. עיקר הדין, לא חייב לאכול פאק. גם אם כך פסק הרב עובדיה. וזה גם על הניסים, בשעת, לא, זה לא הלכה לחם, אין על הניסים. לא, זה מה ש... זה הראייה שלא צריך לאכול פאק. זה הראייה שלא צריך לאכול פאק. לא, אתה שואל אם חייב פאק, התשובה לא חייב פאק, אבל מי שיכול, למה לא? לא, מה אם אנשים רוצים לאכול לחם, מה אני אגיד להם? אתה יכול לאכול פאק? אתה תאכל לחם, לא יכולו לאכול, והעיקר שיקיימו את המצווה של שמחת החג. אבל אין להם מה להגיד על הניסים. אתה צריך להגיד על הניסים. כן, אני לא יכול להכריח אותם. לא, טוב, לא להכריח. ואם אדם אין לו כיף לאכול לחם, יש לו כיף רק לאכול בשר ו... כן, אני... הנה, כבודה, רב, אני חושב ששאלתי, משהו לא אמר, זה שמחה זה בשר ויין. הנה, שאלתי, תתחסי, אומרי, זה שמחה זה בשר ויין. בשר ויין. לא צריך פת, אבל למה לא לאכול פת? לכבוד אחר, אתה בערך אצבע, עדיין בטן ריקה. אז להתחיל בלחם בפת, כמה צריך לאכול? לא צריך לאכול הרבה. 60 גרם, דומה פתקת המזון, נטילה רק, זה הכל. נכון, כדאי, יש אנשים מוגבלים כמה לאכול, אתה טוב מה לעשות, אבל ברוך השם סתם אדם שמחבי. לא חייב פת, פת לא חייב. לא חייב, אבל כדאי. אבל סוחה זה בשר יין. מי שיכול, מי שיכול, כן. אבל סוחה זה בשר יין. אם אנשים מיושבים, אז כל אחד יגיד דבר תורה. אם לא מיושבים, כדאי לקצר. משהו קטן על השולחן וזהו. אז זהו, לכן תגיד משהו קטן לפחות וזהו. לא חייב להגיד דברים עמוקים. מי יכול להגיד דברים עמוקים? אתה יודע, אני כן יכול להגיד דברים עמוקים. טוב, רבותיי. לא ביום פורים, לא ביום משתה. עכשיו, בפורים יש הזדמנות לעשות שלום. זה השורש לשלום, מה? לשלוח מנות איש לרעהו, מתנות לאביהם. רבי אליעזר פאפ הוא מעיר, עוד פוסקים העירו את זה, שיש אנשים שותים רק לחבר'ה, שאיתה שתו שלום. אומר, המצווה היא לא, המצווה היא דווקא לשלוח. אנשים שנפיים שכנים, מסוכסכים, היה משהו. זה הלבבות פתוחים, וגם לשלוח מנות, זה גם באים ככה בהומור, כל בשמחה, ואז נפתרים הבעיות. לכן אדם ינקה את ליבו, ילך לשכן, אם זה שכן או מישהו אחר, ילך לו מנות. ויישב קודשים בתוך המשפחה, לעשות שלום, להתיישב. יש אנשים משוגעים, אתה בא אליהם, תחזור בחזרה, אז תשמור מרחק. כן, אתה הושיט לו יד, מושיט אגרוף. אז אנשים כאלה נעזוב אותם. אבל אדם סטן, עכשיו נורמל, אתה בא, כבר פורים וזה, מרוכחים ושמחים, פחות שבאים לתוך השמחה, ואתה תופס אותו ורוקד איתו. צריך להכיר את הבן אדם שאתה רוצה לעמוד מולו, אז טוב, אז זה הזמן. זה הזמן. לפעמים באמצע השנה אתה, איך אני אלך אליו, אני לא יכול, אבל בפורים זה... אלא בלילה משלוח מנות, אבל קודם כל נקה את ליבו, נקה את ליבו, ואחר כך ייגש זה שרוצה לעמוד מולו. אם הבן אדם לא יהיה בבית, ואני שמתי לו על הדלת, הרבה פעמים באתי, הוא לא נמצא, לא יודע איך הוא נמצא. אני שואל את המשלוח שם, זה בסדר? כן, אבל תעשה עוד משלוח מנות. אם אדם עשה אפילו זה לבד, יצא את החובה. כן? אם הוא יקבל לי זה היום מסתמה, כן? אתה לא יודע איפה הוא נעלם, הבן אדם לא נמצא. אבל זה בבית, שאומר, זה בסדר. אבל תמיד כדאי לתת עוד. אז מה יעשה מזה ש... על הדלת אני שם לו, מה? סליחה? לא. הבן אדם לא נמצא בכלל. לא בכלל, הוא לא בבית אותו רגע. אתה יודע איפה הוא נמצא, לא נמצא בבית. אבל מסתם הוא בבית, הוא בעיר. הוא יבוא אחר כך. הוא יבוא אחר כך ויראה את זה, זה בסדר. הוא יבוא אחר כך. תכתוב את השם. אבל טוב לעשות הרבה משלוח מנות. אם מישהו נותן למישהו שנסע לחוץ לארץ בשבוע, ודאי שאומר. גם צריך לשים לב, גם ילד קטן שהגיע למשל לפחות גיל 5-6, צריכים ללמד אותו את המצוות. כמו, קח משלוח מנות, נותן את זה לשכן גדול או קטן או לחבר או לא משנה, גם כאן נותן לו שתי פרוטות, נותן את זה לשני העניים, שילמד. אם ייתן לו יותר, יותר. גם את הילדים, צריך לשים לב. גם אנשים. ברוב שהן עובדות, שוכחות כאלה את המצוות. לא, לעצור, ללכת ללכת לשלוח מנות לשכנה, או לתת מתנות לאמונים ביד הבעל, ביד מישהו. הביטחון?
אישה חייבת במצוות כמו האיש, ואין הבדל כאילו זה, אין הבדל. אישה חייבת לשלוח מנות, בתולדות אביונים, קריאת המגילה כמו איש, אין הבדל בין איש לאישה. לדיבן אין הבדל בין איש לאישה, כולם חייבות בזה, כמו איש, כמו איש גמור. אבל הם עושים פרוטקציה, עושים להם קריאה מיוחדת. לא יש שם עושים נותנים להם כבר ידורים. הם עושים מיוחד, למה? שלא יפסידו את זה. לשתות יין יש אומרים לא, כי יין זה לא לאישה, זה לא. אבל, זה קצת. באחרונים כתוב לזה קצת. כמו שבא, אפילו תשמע. לא יותר מדי, כן, זה לא טוב לאישה. אתה עולה לזה שאלה פה, שלא מברכים את הברכות לאישה. איזה ברכות? ברכות של המגילה. המגילה, אני לא מבין, כאילו זה קשה לי. לא, זה נכון ולא נכון. ברכות הראשונות, אפילו אישה אחת, קורא רק לאישה אחת, לאשתו, לבנותיו או למישהי, חייב לברך, ברכה ראשונה. זה נכון. מה שאומר, אתה צודק, לא צודק, לפעמים ברכה אחרונה. זה לפעמים לברך, לפעמים לא. אם יש 10 נשים, מברכים גם ברכה האחרונה. אם אין 10 נשים עובדיה, לא יברכו. זה העובד הפסק. בן ישי יש לו שיטה אחרת, אבל ככה. כן, בן ישי לא. אז זה נכון לברך נשים ברכות או לא? תשובה. ברכות הראשונות תמיד חייבים לברך, אפילו אישה אחת. ברכות האחרונות, לפעמים כן, לפעמים לא. ברכה האחרונה. אם יש 10 נשים, או לפני 10 נשים, כן. אבל אם רק אישה, או פחות מ-10 נשים, לא, ברכה אחת. רק ברכות ראשונות. מה דעתך? יש הרבה אנשים אמרו לי. ומעשנים סיגריות. ואני התחלתי עם סיגריות של פורים. נכון, זה בעיה. הרבה אמרו לי. הרבה. אם זה ילד, אם זה צעיר... ילד, ומתחיל, נותנים לו לעשן סיגריות, ואז הוא נדבק לזה. אם זה איש מבוגר, אז שלא יתחיל. כי הוא יש לו שכל. אבל ילד צריך להגיד לו לא בפורים. גם לא, גם לא. אז תגיד לו, תשמע, ודאי שזה מאוד מסוכן, רק בפורים. תקבל על עצמך? לא, לא, לא כדאי. כמה סוגיות תשתהלת על זה בפורים? אני אומרת 7 סיגריות. ואחר כך זהו. אם אפשר לדבר איתו. אבל יש הרבה מתחילים מזה. אחר כך זה עובר על דברים יותר חמורים. טוב, סעודת פורים. לא צריך לאכול פת. אבל מי שאוכל פת זה משובח. למה אי אפשר לאכול פת? מי שאין לו בעיה רפואית מוגבלית, חד שלום. למה לא אוכל פת? מתי אתה עושה את הסעודה? אתה לא עושה את זה בארבע אחרי צהריים. הסעודה היא נעשית מוקדם. את הסעודה אפשר לאכול ב-10, 11, 12. אז אדם יהיה שבע, לא יהיה... ייכנס לשבת כשהוא תאווה. לא יאכל הרבה. אני לא צריך לאכול הרבה. יצא גם עליו, לא אוכל בסדר, יש כאלה... יצא, נכון. כן, כן. אני בסבימה, אני בסבימה. לא, אדוני לעולם, אני מתבין, כמה כבוד הרב. זה כבר הוא, רב, הוא שמח, זה כבר הוא. יש מות חלקים, הוא שמח, גויים, מושלמים, אמן, כן, נראה. שלא יראה, זה כבר הוא.